שלום לכולם, אנחנו כרגע מאחורי הקלעים של צילום קליפ העוגה 2017. תזכרו את השם, קליפ שיר העוגה. אנחנו מתחילים היום לצלם את הקליפ. זאת הילה וזה אלון, הם הכותבים של שיר העוגה, הכותבים והמלחינים. ספרו לנו על התהליך, איך עבר, הכל בסדר? פנתה אלינו שני, אמרה לנו שיש איזושהי מטרה לייצר שיר עוגה חדש, שנת 2017. 25 אומני ילדים, אמרנו זה לא הולך לקרות, אבל זה קרה. בסקיצה השלישית סגרנו על שיר, וכל השאר היסטוריה. כמעט היסטוריה. ואתה מחזק את דבריה. כל מה שהיא אומרת אני אומר אמן. שני גברת רגש, היא ההוגה של רעיון שיר העוגה. בואי תספרי לנו איך הכל התחיל, מה קרה, מה היה וכמה כסף תרצית מכולם. המטרה היא השמעות, שכל יום וכל יום השיר הזה יושמע לא פעם אחת ביום הולדת שלי, אלא 25 פעמים בימי הולדת של כולכם ובימי הולדת של הילדים שלכם, ובאמת שגננות ייקחו את השיר ומורות לתנועה וכולם מוזמנים להשתמש בשיר באהבה רבה. אנחנו מפיקים שיר חדש לפעילות עוגה, והתהליך נורא נחמד, 25 אנשים מוכשרים וצבעוניים מאוד, ואני מקווה שיביא את התוצאות המיוחלות, ויהיה קליפ מהמם, בדיוק. עד עכשיו הכל עובר כשורה? מעולה. אני נהנה מכל התהליך, וממש תענוג, בוא נגיד. חבר'ה אחד, ושיהיה לכולנו בהצלחה. רוצים את העוגה! הוגה! רוצים את העוגה! נוגה הבמאית שלנו, בלעדיה אין קליפ, היא זאתי שעם היד על השוט, עם השוט על היד. ספרי לנו, הכל בסדר עד עכשיו? הכל מעולה, חבר'ה נהדרים, יופי של עבודה, באמת. אנחנו עובדים לפי הלוז? צוענים, לפי הלוז, אין עליכם. אבל אם לא נעשה את זה עכשיו, לא נספיק. אז חייבים, אנחנו נלך, לא נפריע לה. אני נמצא כאן כי לחזק כל דבר שקשור לקהילת אומני הילדים, כל דבר שיכול לאחד ולגבש את כל האומנים. כאן אני נמצא, ובעצם זו המטרה שהקמנו את קהילת אומני הילדים, בשביל הדברים האלה, בשביל לעשות פרויקטים שיגבשו ויגרמו לאנשים להיפגש, לא רק במסגרת עבודה, אלא גם במסגרת פן וחברה, ולהכיר אחד את השני, וככה אנחנו עושים הרבה דברים נפלאים, וזה רק דוגמה קטנה מה שאנחנו עושים, ומה שעשינו בעבר, ועשינו הרבה. אתם מוזמנים להיות איתנו, קהילת אומני הילדים. תראו איזה דברים נפלאים פה, איזה פרויקט ענק של 25 אומנים שהשקיעו ומשקיעים, בשביל להוציא לילדים משהו טוב. הרווח פה הוא לא רווח אישי של כל אחד, הוא רווח כללי לכולם. גם אנחנו האומנים נהנים וגם הילדים נהנים, ואתם תצפו בנו ושתפו. נחזור למיקומים, גם נוגה